בפרק הקודם, באי-שרדות, המתחרים שלנו נהיו ציידים וניצודים. אורן ממש לא היה בכיוון, וכשהוא הבין סוף סוף את רוח הדברים, הוא פישל בגדול. וקודי הכיר חבר חדש שקרא לו את הצורה די מהר. מישהו יכול להגיד חילוץ מוטס? במהלך מוזר שכיף להביט בו משום מה, לשאונה, לינזי, בת והת'ר יפנו את רובי הצבע שלהן זו כלפי זו. זה היה מאבק גדול על השליטה בין הנקבות בקבוצת הסנאים. והסנאים נשלחו למדורה. אבל בסופו של דבר, היה זה קודי שסולק. הסנאים הם עדיין האנדרדוק בסיפור. האם הם יצליחו להתאושש או שהלך עליהם סופית? תגלו את זה הערב באי-שרדות. אמא ואבא, אני מרגיש נפלא, חושב לי על שניכם כאן בבקתה. שאלתם מה אני רוצה להיות, ויש לי כבר תשובה בלי בעיות. אני רוצה להיות מפורסם, קרוב לשמש, אני רוצה להיות מחר. תארזו תיקים כי ניצחתי כבר, שום דבר לא יעמוד שוב בדרכי, זה כבר בכיס שלי. כי אני רוצה להיות מפורסם. נה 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 אין מצב. לא סבבה, הרולד גבר, ממש לא סבבה. אלה בכלל לא שלי. נכון, אתה תמיד משאיר את התחתונים שלך בכל מקום. לא, זה לא נכון, נשבע. כן, זה כן נכון, אחי. אין לכם שום הוכחה לעניין הזה. אף אחד לא לובש תחתונים כמו שלך, אחי. ואמא שלך רקמה את השם שלך על התגית. לא אכפת לי, אני הולך להתרחץ עכשיו. אל תשכח לנקות את האזור הזה שמחתים. נדמה לי שצריך ללמד את הרוד לקח. מי איתי בסיפור? כן! האתגר של היום יעמיד במבחן את המוחות שלכם, את עבודת הצוות שלכם ואת המיומנות שלכם במטבח. אתם תבשלו ארוחה של 3 מנות ותגישו לי אותה לטעימה. המנצחים יזכו בפרס, המפסידים ישלחו מישהו הביתה. כל צוות ימנה שף ראשי שיקבע את נושא הארוחה ויפקח על כל הבישולים. כדי לבשל, אתם צריכים מצרכים. בכל בוקר מסעית מביאה לנו אוכל הנה. האתגר של היום מתחיל שם. נוכל להכין ארוחה איטלקית קטלנית. הלו, שף ראשי. מה, באמת, אחי? אז בואו נתחיל לקחת מצרכים. שפית ראשית, אמרתי ראשונה. תנסי לא לפשל לגמרי הפעם, אוקיי? פשוט הייתי חייבת לקחת את תפקיד המובילה. לא, אנחנו ברצף של הפסדים, וכל שאר חברי הקבוצה שלי חסרי תועלת לגמרי. מגניב. בואו נצא לדרך, חברים. לשאונה, מנגו, בת אננס, לינזי, אגוזי מקדמיה, טרנט, דבשה, גוון, עגבניות. אוקיי, יש לנו כאילו 3 מנות ו6 אנשים. אז כולם להתחלק לזוגות. אני יודע להכין רוטב טעים לפסטה. אני יודעת לבשל אחלה של פסטה. אני וסיידי יכולים להכין אחלה של סלטים. אני חגורה שחורה לגמרי כשמדובר בחיתוך גבינה. זה גבינה. מה? נראה לי שאת ואני אחראים להכנת הקינוח, אחותי. או לא, אין מצב. נו באמת, קוטני. זה למען הקבוצה. הוא כאילו לגמרי חסר מוטיבציה, והוא אף פעם לא רוחץ ידיים. זה כזה מעצבן. זה שיש לו משקפי שמש לא עושה אותך אוטומטית למגניב. אנשים כאלה מעצבנים אותי כל כך. טוב, נו באמת, מי עושה דבר כזה?
ולא שאני אתחיל לדבר בכלל על השיער שלו. איפה את רוצה שאשים את המים, ברידג'יט? היי! באמת אחלה של מהלך, אח שלו. או, בסה! כדאי שתחליף בגדים, אחי. ון, לינזי, אתם תכינו עוגת הדרים ואגוזים הפוכה פלמבה. את יודעת איך מכינים דבר כזה הפוך שגם בוער? אאוץ'! וואו! וואו! תחזור עכשיו למשאית ותביא עוד תפוזים. אני כבר הולך! טרנט, אתה ואורן תכינו את הצלעות. לשאונה ובeth, אתם תכינו שיפודי אננס ברוטב מנגו טעים. מותק, תני לי להכין את המטעבנים. אני יודעת להכין צ'טני אננס שיקפיץ אפילו את השטן כאן. מה, באמת? טוב, זה ממש נהדר כאילו. אבל כיוון שאני השפית הראשית כאן, נצמד לתוכנית שלי. והתוכנית שלי היא אננס על שיפודים, הבנת אותי? חולצה, חולצה, חולצה. נראה לי שהגיע הזמן שלכם לככב. נדמה לי שהוא דלוק עלייך. הוא טוב אולי, הוא בעצם די חמוד. את יודעת, את נראית ממש טוב כשאת מבשלת ארוחת ערב. בערך כמו האמא הלוהטת של החבר שלי, אורן. תסלח לי? ג'ף, לך תביא לנו עוד קצת עגבניות, אח שלו. אין שום בעיה, אחי. להתראות, ברידג'יט. הכל ממש בסדר, חבר'ה. הנה, חזרתי. טרנט, תשים לב! אופס. הכל יהיה ממש מושלם כאן. חוץ מהקיצות הצרעות של אורן, זעזוע מוח של טרנט, שזה אומר שהוא לא ישתתף היום באתגר שלנו, אבל בכל זאת, האתגר הזה לגמרי בכיס שלנו. תיזהר שהטלפיים הגדולים שלך לא ימחו לי את הבצק. תיזהרי שהטוסיק על החוט שלך לא יקריש לי את הרפרפת. אוקיי, מי לקח לי את כל המכנסיים? 3 שעות ואני עדיין סופר, חבר'ה. הפרוסות האלה לגמרי לא שוות בגודלן. תחליפי עכשיו מקום עם לשאונה. מה בדיוק את מדברת? הן נראות לי ממש מצוין. לא נהייתי שפית ראשית בגלל ההגשה הגרועה שלי, מבינה? לא, את נהיית שפית ראשית כי את צעקת את זה ראשונה. ועל מי את חושבת שאת עובדת עם הקטע הזה של הכוח בסינר הלבן, אה? את מתכוונת להיות חלק מהקבוצה או שלא? או, אני לגמרי חלק מהקבוצה הזאת, אבל אני גם אלרגית לאננס. פשוט תתחילי לפרוס. עכשיו. תודה, חברים. אוי, השתלטנית דו-פרצופית. יואו, מה את ממליצה לי לעשות עם זה? יואו, אני ממליצה שתגרדי אחרי שננצח בתחרות. תחזרי מיד לעבודה. אחי, אתה חייב ללכת להתלבש עכשיו. זה כאילו ממש לא הגיע לי לבשל במשהו כל כך קטן. אז תחזירו לי את המכנסיים שלי! הרול צודק, חבר'ה. אם תלך לביטן, תמצא שם זוג תחתונים ומכנסיים נקיים. ככה זה הרבה יותר טוב. היי, שורף לי שם! אידיוטים! מה קרה כאן? השתמשנו בכל נוזל הבעירה, אבל זה בכלל לא בוער. לא קרה כלום כשניסיתם להדליק את זה? זה כאילו לדבר ישר לחציל. תשימו לב, בנות. קאט!
ככה מבעירים את זה. צעד ראשון, שופכים את הנוזל לבעירה כפי שהצלחתם כבר לעשות. צעד שני מתוך 2, מדליקים את זה. הגבות שלי! אוהן! סוף סוף הגיע הזמן לאכול? לא! לך תביא את תיק האיפור שלי מהביטן שלנו! אבל הדבורים... עכשיו! סלחי לי, אני צריכה הפסקה לשירותים. טוב, ברור לגמרי שאני צריכה גבות חדשות, אבל לא תמיד מקבלים את מה שרוצים, נכון? זה כאילו אני נמצאת בקבוצה של מפגרים. טוב, זהו זה. מישהו חייב ללמד את הבחורה הזאת לתת קצת כבוד. אחלה פיג'מה, אחי. זה כל מה שנשאר לי כאן. אז אם אתם רוצים לראות אותי עירום לחלוטין, תלכו על כל מה שיש לכם. טוב, אז תפסיק לפזר את שקי הטוסיק שלך בכל הביטן, ואז נעזוב. אני אמרתי לכם שזה לא אני. טוב, באמת ניסיתי. היי חבר'ה, הכנתי כמה סנדוויצ'ים. נוכל לאכול בזמן שאנחנו עובדים. מגניב. אני ממש מת מרעב. יש לזה טעם של זיעה יחד עם קרם. זה הסנדוויץ' הכי מגעיל שאכלתי בחיי. דוחה! אנחנו נחזיר לך את כל המכנסיים והתחתונים אחרי שתודה כבר באשמה. שם סתם ככה, תן את זה! הדבורים הרסו אותי! היי! בית! תני לי! ישר למקרב! היי! אתם לא יכולים לעשות את זה, אני השפט הראשי! אתן חושבות שהתר ממש כועסת עלינו עכשיו? אני עוד אחסל אתכם! היא תתגבר על זה. הבחורה הזאת צריכה להתקרר קצת, להירגע. אתה כזה מרושל כאילו. בכולם צריכים להיות אותה כמות של רפרפת. די, תרגיעי, זה בסדר. היה הרבה יותר כיף איתך אם היית מוציאה את המקל הזה מהטוסיק. אני כאילו הבן אדם הכי רגוע שאני מכירה כאן. כן, את ממש בחורה רגועה לגמרי. אחי, הבחורה הזאת מעצבנת אותי. אני אוהב את זה בבחורות. דנקל ואני? בטח, ממש. אני בטוחה כל כך. לא בעוד 1,000,000 שנה אפילו. נו באמת! גם אם לסבתא שלי היו גלגלים. יואו! את עדיין עסוקה שם בהצהרות או שעוד מישהו יכול להיכנס עכשיו? אז כמו שאמרתי כבר, זה בחיים לא יקרה. הארוחה שלך מיד מגיעה, אדוני. אני אחזור מיד עם הארוחה שלך, אחי. כלומר, אדוני. אנחנו עוד אולי ננצח בזה, חבר'ה. אוהן, תשמור על האוכל. טוב, בואו נעשה את זה, אחים שלי. אוקיי. אתם נראים ממש טוב. כן, באמת. מה אמרת לי, מרצלה? אתה מרגיש לא מאוזן? זה כזה טעים! עכשיו הצד הזה נראה קצת שמן! אנטיפסטו עבר את המבחן, תעבירו לי את הפסטה בבקשה. בסולם של 1 עד 10, אז 15. כיצד יגיבו הסנאים על זה? תגיד לי
לי שלא אכלת הרגע את כל המנה של הצלעות? כן, נראה לי שכבר מישהו אכל את זה. לא אכלתי את הכל. אני חושב שנשארה חתיכה קטנה על העצם הזאת כאן. הנה, כאן, אתה רואה? כן, הנה, שם. אתם יודעים מה? כבר אכלתי דברים גרועים יותר מזה. 2 נקודות! ממש קרוב אורן. אבל הלאו רקים עדיין מובילים 15 על 11. אז הגיע הזמן לקינוח. שש. ללאו רקים יש 21, אז הסנאים זקוקים לכל 10 הנקודות עכשיו כדי להשוות. אני חייב להודות שהכינוח הזה נראה די מנצח. זה ממש לא טוב. תחזיק מעמד, אחי! כן! הוצאתי את זה! מה לעזאזל זה היה? זה המתכון של התר! אוי לא! היא עדיין נמצאת בתוך המקרר! מה? הבחורה הטריפה כאן את כולנו! את זה אני יכול להבין. איזו אימה! היי אתם, מה זה הלך עליכם עכשיו? זה נגמר? זה נגמר! הלאו רקים מנצחים בתוצאה של 21 מול 12, וזה לא רק בגלל שכמעט נהרגתי, גם הצלעות היו ממש על הפנים. נהדר, זה ממש נהדר! למה אנחנו כל הזמן ממשיכים להפסיד? ומה זה בדיוק, אני ממש לא השארתי את זה! אני הבאתי את זה כמזכרת בשבילי, את יודעת, מהאי השני שהיינו. מה את עשית? את מתכוונת לאי העצמות? האי הקטלני ביותר בכל מוסקוקה? זה שהדגשתי לא לקחת ממנו כלום, אחרת הוטל עליכם כללה רצינית? כן, אבל אני ממש לא ידעתי, אני אחזיר אותו לשם. אוקיי, הלאו רקים מובילים עכשיו עם 7 חברים, לעומת הסנאים שיהיו בקרוב רק 6. וכפי שהבטחתי, המנצחים יזכו הערב בפרס מיוחד. ארוחת ערב ברמה של 5 כוכבים לאור הכוכבים. תוריד אותי כבר! אני לא יודעת מה איתכם, אבל חייבים להעיף מכאן את התר. חייבים. כן, אבל בית קיללה אותנו עם בובת האליל הזאת מהעץ. נכון. כללה יקרה שלי, תפגעי עכשיו בבקשה בהתר, ואם אפשר, תפגעי בה ישר בראש, אוקיי? את יודעת מה, לינזי? אני יכולה לשכנע את הקבוצה לסלק אותך הלילה. היית בוגדת ממש רצינית. אבל את גם הוצאת אותי מהמקרר, אז אני אתן לך עוד הזדמנות אחת, אם תצביעי יחד איתי הערב. אז זהו, את רואה? ככה יותר טוב. ואם אי פעם תצטרפי שוב לשעון הנגדי, אני אגזור לך את כל השיער בזמן שאת ישנה. ההצבעה של היום הייתה ממש קשה, אבל רק כי היו הרבה אנשים מעצבנים לבחור מביניהם. אני כאילו לא מאמינה שנעלנו אותה בתוך המקרר. זה היה כזה מגניב. היא לא תראה את זה, נכון? לשעונה היא ממש חתיכת קוץ בתחת, ואוהן דפק לנו הכל לגמרי, חבר'ה. הגבות שלה נראו כל כך רע. הייתי די רוצה לסלק את... אני אצביע לסלק את בת. הערב הזה יושבים מולי 7 סנאים, אבל יש רק 6 חתיכות תפוחות של ביטחון מתוק בידיים שלי. אז שיהיה בהצלחה. כשאקרא בשם שלכם תבואו לקחת את המרשמלו שלכם. לשעונה? אוהן? גואן? טרנט? לינזי? התר, בת. רק אתן נשארתן עכשיו. מי שלא תקבל את המרשמלו האחרון הזה חייבת ללכת מיד לרציף הבושה ולעזוב על סירת האפסים לתמיד. אז המרשמלו האחרון שלנו ניתן
בחדר. את שמעת אותו. סירת האפסים נמצאת ממש בכיוון ההוא. באמת היה טיפשי מצידך לקחת את הבובה הזאת מהאי, בית. נתראה, מותק. אז זה הכל לערב זה, ואולי תרצו לשרוף קצת מרווה כדי להיפטר משרידי הכללה שאולי נשארו כאן עליכם. מגניב, השף ייתן לנו קצת מרווה בשביל זה? לא. אז שיהיה לכם בהצלחה עם זה. בוקר טוב לך, הרולד. נו, למדת כבר את הלקח? כן, אוקיי, כן. אנחנו נצטרך הרבה יותר מזה. אני בחיים לא אשאיר שוב בחוץ את התחתונים המוכתמים שלי. אני נשבע. טוב, נו בסדר, אני די מאמין לו. היה נעים לעשות איתך עסקים, אחי.